בנדל"ן אפשר להרוויח המון. אני קוראת שזאת הוכחה כהשקעה הכי נכונה עד היום במדינת ישראל. זרקתי את האבן לבריכה הזאת, הרווחתי. בעסקי הנדל"ן, אתה צריך להסתכל במבט ל5 ו10 שנים קדימה. אין לך את זה, אל תהיה בעסק הזה. כשאני התחלתי, שרון, לא התחלתי ממגדלים. התחלתי מקטן, בניתי את הבניין הזה ועוד בניין קטן. למה אני בונה מגדלים? אחרי מגדלים. היעד הבא, שכונות. אתה לא צריך 20 מיליון דולר, 30 מיליון דולר. אתה משתמש, אתה מביא איתך עוד משקיעים, אתם עושים ביחד. החוכמה זה לדעת לכמה לקנות את הקרקע, זה הכי זול. החוכמה זה לדעת לבנות את הבית הכי טוב, אבל הכי זול. והחוכמה לדעת למכור הכי יקר. זהו. פשוט, נכון? אם זו השקעה טובה או השקעה רעה, שוב, גם בציבור אלה שקונים לעצמם דירות, יש כאלה שאכלו אותה, ויש כאלה שעשו דברים טובים. זו השקעה ככל השקעה, וצריך לעשות פה דרך מובנית ומושכלת על מנת להגיע לרווחים. להיות עשירים זו הפנטזיה של כולנו, אבל מעט מאוד קמים ועושים עם זה משהו. יצאנו לפגוש אנשים עשירים שהתחילו מאפס והצליחו בענק, וגילינו שיש כללים וחוקים שחזרו אצל כולם. המדריך למיליון הראשון מציג בפרק זה את הכללים והחוקים שמעולם לא לימדו אותנו על שוק הנדל"ן. רובנו חווינו את אחד משני הסיפורים הבאים לפחות, או את סיפור הדירה שאם היינו רוכשים בשעתו היינו היום עשירים נורא, או הסיפור השני השכיח לא פחות על הדירה שכן רכשנו, ולמעשה אנחנו גרים בה עכשיו. אם אתם מספרים את הסיפורים הללו לעצמכם או לאחרים, כנראה עדיין לא עשיתם את זה. בנדל"ן בהשוואה לרוב העסקאות הסכום הוא גדול, חד פעמי, חלקו הגדול נלקח בהלוואה מהבנק, וכולו מושקע במקום אחד עם כתובת. חוק ראשון בנדל"ן אולי יישמע טריוויאלי, אבל עד שלא נקיים אותו לא יקרה כלום. והחוק הוא, קחו את האומץ להחליט שהפעם אתם עושים את זה. תמיד אתה תשמע, אבל כל מי שאתה תתייעץ איתו, במיוחד אם הם מקצוענים בתחום הזה, ידעו להסביר לך בדיוק למה לא. זה לא כל כך קל, ואל תחשוב שזה ככה, ואתה יודע מה זה להוציא היתר באזור הזה, אתה חושב לבנות בניין זה לגו, תלך לאדריכל וישחקו איתך, אתה לא מבין, ויעבדו עליך כולם, וירמו אותך, וכל הסיבות האפשריות. ומה אתה אמרת לעצמך בנקודה הזאת? אבל אתה אומר לעצמך, וואלה, אני הולך על זה, כי אני יודע שאני אצליח. האחים צחי ועידו חג'אג' מנתניה התחילו ברכישת הנכס הראשון שלהם ב100,000 שקל שגייסו בקושי רב. משם הם ממשיכים לרכישת בניין עם קבוצת רכישה שהקימו, הם משקיעים כ570,000 שקל ומרוויחים 4 מיליון שקל. מאז הקימו האחים חג'אג' כ40 קבוצות רכישה בארץ, וכיום הם מושקעים בכ13 בניינים לשימור בתל אביב, שהרווח הצפוי עליהם מוערך בכ600 מיליון שקל. אם אתה לא עושה, אתה לא קורא כלום. אתה רק מדבר. אתה יכול לעלות רעיונות. אם אתה לא מיישם אותם, אז מה עשית בזה? אתה לא תתקדם. אבל אתה אומר כבר בטח עושים את זה. עכשיו יש את היצר הרע. יש תמיד, יש לך את כל היצרים שקמים עליך, ואין לי, ומכשולים הם רבים, ואין לי כסף. וכדי לעשות כסף צריך כסף. ואני אפסיד את כל מה שיש לי, עבדתי 5 שנים, חסכתי את הכסף הזה, ואולי אפילו אני צריך למכור את האוטו שלי. אוקיי, אבל אנשים שרואים אתכם נורא מפחדים. יש לו עכשיו 50,000 שקל שהשתחררו לו מהקרן השתלמות, וזה כל ההון שלו. מה אתה אומר לו? תאמר על זה? לא מפחיד. מפחיד, כל הזמן מפחיד. אתה צריך להתגבר, אין לך מה לעשות. איתי כץ, בעל חברה לניקוי חלונות, מתחיל את דרכו בהפסד של 200,000 שקל בעסקת הנדל"ן הראשונה שלו. הכישלון משאיר אותו ללא בית, אבל איתי לא מוותר. הוא מבצע את עסקת הנדל"ן השנייה שלו, ובה הוא כבר מרוויח 900,000 שקל. ב-2006 הוא מצליח להרוויח כ1.5 מיליון שקלים על בניין מגורים בדרום תל אביב. ועד 2010 הוא מפתח מודל שעל פיו הוא מגייס משקיעים פרטיים, משיג להם מימון מהבנק ורוכש עבורם נכסים שבהם הוא שותף ברווח או בהפסד. כיום הוא מנהל חברה בבעלותו השותפה בעשרות נכסים להשקעה ברחבי הארץ. טוסיק לשבת לא היה לי. לימודים, יש לי כמעט 12 שנות לימוד. ידעתי שאני רוצה להיות עשיר, וזה עשה לי ויברציות בגוף, איך מגיעים לזה. ומה אמרו לך ככה בסביבה? אמרו, תקשיב, אתה לא נורמלי, אתה רוצה יותר מדי, אתה אוהב לקפוץ מעל הפופיק, תנסה לחיות עם מה שיש לך.
לא רוצה לחיות עם מה שיש לי, רוצה מעל הפופיק. ולא ידעתי בעצם איך עושים, ממה בעצם ידעתי שכסף קיים בנדל"ן, אבל זה היה נראה לי אי שם רחוק. מי יכול להגיע לזה? רק העשירים ביותר. 1974, חיים קצמן מתחיל את דרכו כעורך דין בתחום הנדל"ן. עשור אחר כך הוא נחשף לתחום הנדל"ן בפלורידה שבארצות הברית. ב-91 הוא רוכש את הנכס הראשון שלו יחד עם שותפים ב$3.5 מיליון. כעבור שנים ספורות הוא מוכר את הבניין ב$10 מיליון. בשנות ה-90 רוכש חיים קצמן את השלד הבורסאי גזית אינק, מגייס הון, ומתחיל להתמחות בתחום הנדל"ן המסחרי בארצות הברית. כיום מחזיקה גזית גלוב שקצמן עומד בראשה ב-650 נכסים ביותר מ-20 מדינות, ושווי החברה כ$5 מיליארד. בנדל"ן צריך אומץ. כן. וקצת כסף. אומץ. יש איזה סיפור שאתה מגיע לטקסס, לאיזה מחירות פומביות? אתה זוכר את זה? אני הולך למחירה פומבית ונכנס לאולם, והעולם מלא אגב. מלא באנשים, ואתה יושב שם עם כזה מוט מקל עם מספר עליו, ואני מציע נכס, ואני לבד. אף אחד לא מרים את היד. ואני מסתכל סביבי, ואני אומר, מה, אני החכם היחידי פה? אני באתי בתל אביב הנה, וכל האמריקאים, וזהו זה, אני הכי חכם פה. וזה היה קטע ככה, רגע, למה מי אתה? וזה מפחיד הלאה. זה מפחיד נורא, אתה מסתכל, מה אני פה, איפה טעיתי? ומיד זוכה. כן, 5 דקות אחר כך, 3 דקות אחר כך. מפחיד. נכון. אם לא יהיה לי להחזיר, אם הנכס לא באמת טוב, מה אני יודע באמריקה? אולי עובדים עליי. נכון. אני שם את כל העתיד של המשפחה שלי על הנכס הזה. אני כן בדקתי טוב, ורציתי נורא להצליח. בדיעבד עסקה טובה? מצוינת. תראה, זה אני חושב חלק של העובדה שאתה בסוף צריך לסמוך על עצמך. בסוף אתה צריך להגיע למצב שאתה סומך על ההחלטה שלך. אחרי שגייסנו את האמונה בעצמנו, החוק השני מדבר על התמקדות. הלוא אם נתחיל לחפש עכשיו נכס להשקעה מכל סוג, בכל הארץ ובכל מחיר, לא יצא מזה כלום. לכן החוק הבא יעזור לנו להבין באיזה אזור להתמקד. חוק מספר 2, הגדר את סכום הכסף שיש לך, והוא יכתיב לך את האזור להשקעה. אדי כספי, יזם ויועץ לענייני נדל"ן המתמחה באזור גוש דן. הדבר הראשון הוא לברר כמה כסף אנחנו יכולים לקבל מההורים, כמה כסף אנחנו יכולים לקבל הלוואה בבנק. אחרי שאנחנו יודעים מה התקציב שלנו, אז אנחנו יכולים להחליט איזה נכס אנחנו קונים ומה הכיוון. אנחנו בודקים לפי התקציב שלנו באיזה אזורים אנחנו יכולים לקנות. הגדרתי למעננו 3 סכומים שונים, 150,000 שקל, 500,000 שקל ו1,000,000 שקל, והתחלתי לחפש נכס בתל אביב. לשם כך אני נפגש עם המומחית מספר 1 לקרקעות בתל אביב, עורכת הדין גלית רוזובסקי. יש לי 150,000 שקל. יש לך 150,000 שקל, אתה בטוח שאתה הולך להשקיע אותם בנדל"ן. אין לי ברירה אחרת, הריבית 0 בבנקים. בסדר, אז אני לא בטוחה שזה האזור בשבילך. רגע, 150,000 שקל, אין איזה דירת חדר בדרום תל אביב, משהו באזורים הכי קשים שם, אולי תחנה מרכזית, עוד 10-20 שנה זה יעלה, לא? שוב אתה מדבר איתי על 10-20 שנה, אני לא איתך באותו ראש, אני לא מאמינה בהשקעות כאלה. מה אתה הולך להגיד לי? אני חסכתי עד היום 150,000 שקל, ואני שם אותם ל-20 שנה, כי אולי בעוד 20 שנה. במדינת ישראל, שבה מסעדה לא מחזיקה 3 שנים, אתה רוצה להגיד לי שאתה מסתכל 25 שנה קדימה? בעוד 25 שנה קדימה, הדבר היחיד שאני יודעת זה שאני אהיה מבוגרת ב-25 שנה. כשאני מדברת במונחים שאותי מעניינים, זה מה הסיכוי שתוך שנה יקנו אותי במחיר הרבה יותר גבוה ממה ששילמתי. האפסייד על העסקה. כן, זה בעיניי השקעה. אוקיי, אם עלינו ל1,000,000, זה כבר משנה קצת את התמונה? אם יש לך 1,000,000, אתה מלך. מלך? מלך, כן. 1,000,000 למעשה זה כמו 3 מיליון, נכון? לפחות. זה מספר שאפשר למנף בצורה מדהימה. ואיפה לגור? איפה לקנות? איפה לקנות או איפה לגור? זה לא אותו דבר. סליחה, ברור, בגלל זה תיקנתי את עצמי מהר. אבל איפה לקנות ב1,000,000? שזה ממש לא משנה כבר.
אני חושבת שבמיליון שקל, העיר הזאת פתוחה בפניך, פחות או יותר, וזה כבר עניין של לחפש אטרקציות, לחפש דברים טובים. ואם יש לי 500,000, אני מה, חצי מלך לא, גם אם יש לך 500,000 זה סכום יפה מאוד. האמת, אני לא יודעת, ב500,000 אולי גם, שוב, אנחנו מדברים על תל אביב, אבל באמת אלה סכומים שכדאי ואולי רצוי לצאת איתם לאזורים אחרים. תל אביב כצפוי היא העיר היקרה ביותר בארץ לנדל"ן, וכשגלית שולחת אותנו לחפש מחוץ לתל אביב, נשאלת השאלה לאן ללכת, או יותר נכון, כיצד נקבעים מחירי הדירות והנכסים השונים בארץ. מחירים כידוע הם עניין יחסי והם תמיד יושפעו אחד מהשני. בנדל"ן בארץ המחירים נקבעים בשיטת המעגלים, מעגלי מחירים. לפי השיטה הזאת המחירים הגבוהים ביותר הם כאמור בתל אביב, ומשם הם יורדים בהתאמה ככל שנתרחק ממנה. חוק מספר 3 תקף לכל שוק, בכל תחום, יתמצא בשוק, עקר את המחירים. המעגל הראשון הוא תל אביב. תל אביב ותל אביב בלבד, ואם אנחנו נהיה מדויקים יותר ברזולוציה גבוהה יותר, מרכז תל אביב וצפונה. כי דרומה של תל אביב, סיפור אחר לגמרי. המעגל השני זה ערים הצמודות לתל אביב, במיוחד רמת גן וגבעתיים. המעגל הבא זה ראשון לציון, זה הרצליה, זה השרון, והמעגל שלאחר מכן זה למעשה יתר המדינה. אותו יזם נדל"ן שואל מה צריך להיות הפרש המחירים בין המעגל הראשון למעגל השני. בדרך כלל הפרש המחירים עומד על 15-20%. אם הוא רואה פתאום שנוצר מצב שבו יש 30% הפרש, כדאי לי להיכנס. אחרי שהבנו באיזה מעגל, כלומר באיזה טווח מחירים אנחנו מעוניינים להשקיע בנדל"ן, אנחנו עוברים לשלב הבא, והוא חיפוש אחר מציאות. מציאה היא נכס שנמכר בפחות מהמחירים של הנכסים שלידו. רוצה לשתות משהו? בוא נשתה משהו. הבנתי שפתח תקווה בעצם נמכרת בחסר, משום שכל הערים לידה, שזה רמת גן, גבעתיים, תל אביב, הוד השרון, קריית אונו וכדומה, נמכרות בכמעט כפול 2 ממנה. אני אמרתי שיש פה איזשהו עיוות, וכשהעיוות הזה יתוקן, אני ארצה למכור. אנחנו התחלנו את ההשקעות שלנו לפני 5 שנים שם, וכשכולם נכנסו לפתח תקווה, אנחנו היינו אלה שמכרנו. אני אמרתי שב5 שנים זה יעלה ב50%, זה עלה בעצם בכמעט 70%, 60-70%. כמו שבחנתי בפתח תקווה, הידע והניסיון שלי אומרים שהדבר הבא זה אשקלון. ב5 שנים הבאות זה יעלה לפחות ב50%. דהיינו, אם באשדוד נמכר ב1,000,000 שקלים דירת 4 חדרים, באשקלון זה יימכר ב500,000. לא ייתכן שיהיה עיוות שכזה, ולכן אני מאמין שזה יעלה לפחות ב50%, ואני רוצה להיות שם שזה קורה. נוצרו פערים בלתי סבירים לחלוטין בין אשדוד, שהייתה כוכבת של עליות מחירים ושל תושבי חוץ, לבין אשקלון שנשארה בצד אומללה ומסכנה עם מחירים, חצאי מחירים ממה שהלך באשדוד. הפערים האלה הם לא סבירים. המשקיעים הזריזים ראו את זה, רצו לאשקלון ומתחילים לגזור קופונים גם שם. השלב הבא הוא השלב שבו 90% מאיתנו עוצרים, והחלום על ההשקעה המוצלחת בנדל"ן מתפוגג לו. זהו שלב המידע. אחרי שהתמקדנו בכמה אזורים, חשוב מאוד שנברר מה צפוי לקרות באזורים הללו. הידע הזה שווה המון כסף, ולא הרבה יודעים שהוא נגיש ופתוח לכל מי שירצה לעיין בו. חוק חמישי, ואנה מכם תתגברו על הפחד מבירוקרטיה. צאו לעיריות, צאו למועצות האזוריות, ופשפשו בתיקים. אם אנחנו רוצים להיות מקצוענים, אני חושב שהדבר הכי נכון הוא לעיין קודם כל בתוכניות העירייה, ולראות מה הולך לקרות במספר אזורים שהחלטנו שזה בתקציב שלנו. הרבה פעמים תגלה שיש כל מיני תוכניות שהולכות להשביח את האזור. יש אנשים שעשו פי 5 על הכסף שלהם רק מהידע הזה. אתן לך דוגמה הכי קטנה. מי שהשקיע ברחוב רוטשילד, ידע שאת רחוב רוטשילד לפני 10 שנים הולכים לשפץ. כל האנשים שקנו ברוטשילד שילשו את הכסף שלהם, או מינימום הכפילו את הכסף שלהם. למה? לא כולם ידעו, אבל מי שידע להשקיע וידע שהולכים לשפץ את רחוב רוטשילד ולעשות אותו שדרה הכי יפה בתל אביב, ידע שערך הנכסים שם יעלה. אנחנו מקבלים רמזים כל הזמן. אנחנו צריכים לדעת לפענח את הרמזים האלה.
למשל באזור הבורסה של רמת גן, שינו את כל הטאבה במתחם הבורסה ממשרדים למגורים. היום אנשים שקונים משרדים יכולים להפוך אותם למגורים. אם הם יודעים על זה מהשלב הראשוני, זו ההשבחה, לא מהשקעה של כסף שהם השקיעו בתוך הנכס, אלא אך ורק מידע שהם ידעו מה הולך להיות. אם להיות ספציפיים יותר, מה שאנחנו מחפשים נמצא בוודאי מתחת לשמות מפוצצים, כמו טאבה או תמה, אל פחד. אלו רק ראשי תיבות. טאבה, תוכנית בניין עיר, ותמה, תוכנית מתאר ארצית. ענבל אור הייתה סטודנטית למשפטים ושיווקה לפרנסתה קורסים להשתת יאכטות. משם התגלגלה לשיווק דירות, וב-2001 היא משקיעה את 4,000 השקלים האחרונים שלה בהקמת חברה לשיווק נדל"ן בבעלותה. ב-2005 היא מבצעת את העסקה הראשונה שלה בגבעתיים ברווח של 2 מיליון שקלים. את העסקה השנייה מבצעת ענבל אור ברחוב שנקין בתל אביב בלי הון עצמי ומרוויחה כמיליון שקלים. וכך היא ממשיכה עד שב-2010 היא מנהלת פרויקטים הכוללים 1,200 יחידות דיור ברחבי גוש דן. כיום שווי החברה שלה מוערך בכ-200 מיליון שקלים. מה, זה גם שייך לקבוצה שלך? ואת לא חושבת שזה קצת מוגזם שברחוב כזה, שפתאום נותנים 7 קומות לגובה? זה 6 קומות, לא נראה אבל לך? זו הטאבה. מה זה זו הטאבה? זה בניין גבוה, הוא בנוי פה. כדרך אגב, היום על הבניין שלך את כבר יכולה להוסיף עוד 2 קומות גם. אני יודעת, אני כבר מזמן יכולתי להוסיף, אז מה? זה נראה לך הגיוני? תסתכלי איך נראים אתרים, אנשים חיים פה. כל המכוניות יחזרו תגידי, תמיד את מסתובבת בעקבים באתרי בנייה האלה? כן. מה זה היה למטה? איזה גברת שמתלוננת שבונים לה כאן. מה לעשות? כמה זה קורה? קורה הרבה. כמעט כל פרויקט שאני מגיעה, תמיד יש את השכנים שמתלוננים. הם שכחו שפעם בנו גם את הדירה שלהם, את הבית שלהם. אז פשוט צריך לא להתייחס, להמשיך הלאה. זה לא מזיז לך? לא, זה מזיז לי. יש הרבה דברים שאתה מתעסק בהם בשוטף, שבהחלט כבדים משמעות הרבה יותר מזה. מה היה פה קודם? 2 בתים של נשים מבוגרות, של אחיות, שגרו פה במשך שנים. הבעלים בינתיים נפטרו, והחליטו למכור את הנכסים ולצאת לבית אבות. אז את באה אליהם, ומה את אומרת להם? אני רוצה לקנות? כן, שזה מאוד מעניין אותי. אני בודקת כמובן את זכויות הבנייה, בדיוק כמה אפשר לבנות. איפה זה כתוב? לאחר מכן, בטאבה, בטאבה? בתוכנית בניין ערים, כן, שאפשר להוציא. כתוב כמה מחסנים, כמה קומות. כן. אז את רואה בטאבה שכמה קומות את יכולה לבנות כאן? ראיתי בטאבה שניתן לבנות 6 קומות, אבל מה שעדיין לא ראיתי זה שהמגרש הזה הוא מגרש מאוד מדרוני. ובגלל שיש לנו מדרון יכולתי לקבל דירות נוספות, ולכן הוספתי יחידת דיור נוספת. זהו, אם הבעלים כאן היה יודע שיש לו 12 יחידות דיור, אז המחיר לא היה $1,000,000. אז המחיר היה עולה יותר. כנ"ל לגבי ריינס, עוד פרויקט שלי שעכשיו הכלסתי. וגם שהבעלים מכרו, הם חשבו שיש להם 6 יחידות. כשאני התחלתי לבדוק, הבנתי שיש לי 8 יחידות. מור. מוצאים 1.8 ליחידה. 1.8 ליחידה? כן, זה לא זול, אבל זה קו ראשון לים. אבל עדיין זה הגוש הגדול, יש שם היצע מאוד גדול של דירות, אנשים שממש תקועים, ממש סלאמס הפך להיות שם. לא יודעים מה זה סלאמס, אבל... בן אדם פרטי שרוצה למכור, יש פה עסקה? כן, כן. אם תרצי, שאני באמת אתה מכרת, אני מחפשים את זה מידע. תגיד לי, יש מצב שאנחנו רואים עכשיו את המגרש? הכי טוב. בטח. זזים? הוא מתווך? כן. הוא יודע שהוא מתקשר לענבל אור, יש עסקה. בניין של כמה קומות? 9 קומות. יש היתרי בנייה כאן? יש היתרי בנייה, הטאבה מאושרת, שלמי את האגרות, תתחיל לבנות. מי האדריכל? אתה לא יודע? לא יודע מי זה האדריכל, אבל... אוקיי. אתה אומר בניין אחד של 9 קומות, כמה חניונים יש פה לפי התוכנית? 2 קומות. אנחנו במי תהום. מי תהום אין דרך אגב. היה נבדק, הכל בסדר.
אין מי תהום? אין מי תהום. כמה יורדים מתחת לקרקע? זה הגובה, הנה ירדת, זה הגובה, נקודה. ואין להם מי תהום, הם עושים רפסודה פה, בוא תראה. כן, הם עושים רפסודה, כי זה מחייב. מקום כזה שהוא כל כך קרוב לים בשני מרתפים. מחייב אותם לעשות רפסודה, זה נכון. דניס סיבוס בונה פה? לא. דניס סיבוס, בוא נרים עליהם טלפון דקה. אם יש מי תהום, המחיר כמובן. אני בדקתי את העניין, אני חושב שלא. מה העניינים, רן? אני בודקת פה מגרש בגוש הגדול, ואני רואה שלט שלכם שאתם בונים. אתה יודע על מה אני מדברת? אוקיי, יש שם מי תהום? אתם במי תהום כאן? יש מי תהום. מה, במינוס 2 יש לכם מי תהום? אוקיי. חדש לי, מה שאתה אומר. יש מי תהום, אבל זה לא צריך להטריד, אנחנו נתמחר את זה כמובן. ברור. אז למעשה מה שאתה אומר לי, 1,800,000 כפול 17 יחידות, אין לי פה מע"מ על קרקע, נכון? אין לך מע"מ על הקרקע. זה 30 מיליון. לחלק ל-2,400 מטר? כן. לא נורא. למה? $3,000 למטר. פחות או יותר, כן. זה 17 יחידות. 2,400 מטר. כמובן שהתעשייה לדעתי פחות. אפשר פגישה איתו? בהחלט. תעביר לי את התו מחר ונתאם פגישה. כשאנשים הולכים לקנות חולצה, לפעמים הם מסתובבים יומיים שלמים למצוא איזשהו בגד. עסקה שהיא כל כך גדולה, כמו דירה. נראה לי הדבר הכי נכון ללכת ולהשקיע זמן בעירייה, לקרוא את תוכניות המתאר, לראות איזה אזורים הולכים לשפץ, איפה הולכים להשביח, ואילו האזורים שכדאי להשקיע בהם. אתן לך דוגמה הכי פשוטה, הרכבת, תוואי הרכבת התחתית שעומדים להקים, יהיה תחנות כניסה ויציאה לרכבת. אנשים שהיו חרוצים, הלכו להוציא את התוכנית של הרכבת, לראות בדיוק איפה יהיו התחנות, והסכימו לשלם לבעלי חנויות, כל מחיר העיקר שיקנו את החנות שלהם בסופו של דבר. בעלי החנויות לא ידעו שפה תהיה התחנה. אם פתחת קיוסק באותו מקום, יש לך קיוסק שמגיעים אליו כל יום אלפי אנשים. דבר נוסף זה לראות למשל שכונה אחת שמתחדשת, כן? אני רואה שכונה מסוימת שכרגע בתהליך, קראתי אתמול בערב שהיא בתהליך גדול של התחדשות, אושר שם כך ואחרת. רחוב ליד, בהחלט פוטנציאל, אני לא אומרת בטוח, יושפע גם הוא מההתחדשות הזאת, כי יש הרבה אנשים שאומרים, אוקיי, פה המחיר עלה, אבל גם רחוב ליד טוב לי, ואם שם נקי, ואם שם נוטעים, ואם שם מסודר, ויכול להשפיע גם עליי. ועדיין יש נתונים שלא כתובים בשום תוכנית עירונית, ארצית או אחרת. אם לא נרד לשטח, אם לא נגיע פיזית לאזור ההשקעה שלנו, לא נדע אותם לעולם. החוק הבא משמעותי מאוד בעבור רובנו, שההשקעה בנדל"ן מתנהלת במקביל לעבודה הסדירה שלנו, והוא מדבר על המצרך היקר מכל הזמן. חוק מספר 6, ההשקעה לא תגיע אליך לסלון, פנה זמן וצא לחפש אותה. אתה היום, במקום שאתה נמצא בו, עדיין הולך ומסתכל ובודק נכסים ודאי. מה? ודאי, איזו שאלה. הסוד פה הוא לבחון ולהבין ולדעת. חשוב גם להסתובב באזור בשעות שונות של היום ובימים שונים, כן? למשל, ב7 בבוקר עוברת שם רכבת רועשת, והיא עוברת שוב ב7 בערב, כן? אז אם תגיעי ב8 בבוקר ותסתובבי שם עד 5 אחרי הצהריים, לא תראי שום דבר. חשוב לראות את מסלול פינוי האשפה, להיכנס לבתי ספר, לגנים, לשאול אם מקימים משהו בסביבה, ובעיקר לפתוח עיניים ולהסתכל מסביב בתשומת לב. אני עד כדי כך, אני הייתי מסתובב ברחובות, והייתי דווקא בלילה מסתובב. אתם יודעים למה בלילה? כי אני רואה איזה מכוניות חונים בחניות. אם אני הולך כל הרחוב, גרוטאות, אני כבר יודע מי יש שם. ברגע שאני גם מכירה את האזור שבו אני רוצה לעשות את ההשקעה, יש לי מושג מה המחירים בו. וזה יתרון הביתיות. הרבה מאוד אנשים שמשקיעים בנדל"ן, זו לא העבודה העיקרית שלהם. ולצורך העניין, הם מסיימים את העבודה ב5 אחר הצהריים. מה שקורה, אותו בן אדם שעובד עד שעה 5, עד 6 בערב, אם הוא החליט להשקיע בנהריה, הוא לא יוכל לנסוע 20 פעם עד נהריה לחפש דירות. הוא ייסע פעם, פעמיים, 3. גם אם הדירות בנהריה זולות וגם אם אפשר לקבל תשואה טובה, הוא לא יוכל להגיע עד לשם. ולכן אני אומר, לחפש איפה שקל לך, איפה שאתה יכול להגיע מהר, איפה שהמתווך אומר לך, קיבלתי מציאה, אתה ישר תרד עם נעלי בית ותרוץ לראות את הדירה. החוק הבא מדבר על הזדמנויות. עסקאות טובות יכולות להיות מגוונות, ולא בכולן אנחנו צריכים לעשות הכל בעצמנו. קבוצות רכישה הן תופעה חדשה ישנה בתחום הנדל"ן, וכדאי
שניקח אותן בחשבון. חוק מספר 7, עטר את השחקנים הפועלים באזור שבחרת, אולי יש להם מה להציע. קבוצות הרכישה זה מעין, נקרא לזה נכדות, של עמותות הרכישה הצה"ליות, שהתחילו עוד בסוף שנות ה-50, תחילת ה-60. הרעיון היה, נדלג על השלב של היזם, אנחנו נהיה יזמים עבור עצמנו, לכל אחד מאיתנו יש או אין איזשהו סכום ראשוני להתחיל איתו, הבנקים ייתנו את ההמשך, להקטין את העלויות. היינו צועדים בהון עצמי שאולי $150,000, ואתה הולך לקנות קרקע שעולה $2.5 מיליון, ואתה הולך להוסיף עליה בנייה והוצאות נלוות שזה עוד $3.5 מיליון, סך הכל $7 מיליון. ואין לך את ההון העצמי. ואז באנו עם הרעיון הזה של לעשות ביחד כמה חבר'ה, שכל אחד יביא הון עצמי מינימלי, נקנה את זה ביחד, נצרף 5-6 גורמים, כל אחד ייקח קצת, ובעצם עם זה ממש התחלנו. ככה זה עובד בדרך כלל? חבר מביא חבר? כן. במקרה הזה הקבוצה כאן התארגנה בשבועיים, אפילו פחות. יצא להם לקנות פה ב$150,000, $170,000 יחידת דיור, שזה כלום לדירת 3 חדרים ברמת גן, היום כבר מכרו אותה בכפול. הרבה מגרשים אצלנו באו בזה שאתה עושה הליכה באזור שאתה גר בו, ואתה רואה את המגרש, וואלה, זה מגרש יפה. איך אני מגיע אליו? ואתה הולך לטאבו ומוציא את הנסח טאבו, ומאתר את האנשים, ומתקשר לאנשים ושואל מוכרים, ובדרך כלל אומרים לך לא. אין משא ומתן במגרשים כאלה, זה אני, כי אתה מגיע, המחיר הוא $1 מיליון, take it or leave it, כל שבוע שעובר, המחיר עולה. הרבה אנשים ירוויחו הרבה כסף עם קבוצות רכישה. הבעיה היא, בקבוצת רכישה, אתה היזם של עצמך. אם אתה מחר מגלה שיש בעיות בעסקה, למי תפנה? אין לך זכות לטענות לאף אחד, הרי אתה בעצמך היזם. תפנה לעצמך, אתה לא יכול לפנות לעצמך. אחד הבעיות פה, שלמארגן הקבוצה אין דרגת כאב. מה זאת אומרת אין לו דרגת כאב? מבחינתו, ברגע שהוא מכר את המגרש, אם יצא העסקה, אם הבניין ייבנה, או אם הוא לא ייבנה, אותו דבר בשבילו. הכסף אצלו בכיס כבר. ומה, איפה הרווח שלך? הרווח שלי זה רק בתיווך, בין בעלי הקרקע לבין החברים. אבל איך משלמים לך? לי משלמים בהתחלה. הרוכשים? כן, נניח, במקרה הזה, נניח, אם אני לוקחת את אותם $1 מיליון שרכשנו את המגרש, ואני הרווחתי נניח סתם $100,000, אז אותם $100,000 עוברים אליי, וה$1 מיליון עוברים לרוכשים, ואני מכאן ממשיכה לעזור להם ולנהל עבורם את הפרויקט. אבל בסוף יכול להישאר אבל כסף. אם התמחור היה קצת שונה, אז לאן הוא הולך? כאן לדוגמה נשאר כסף. אז מה עושים איתו? מתחלקים בין כל חברי הקבוצה. והיזמית? עשתה את שלה. כשאנחנו יורדים לשטח, כדאי מאוד שנעזר בכמה מתווכים שמתמצאים באזור. בשביל רובנו תפקידו של המתווך מסתיים באיתור הנכס, וזוהי אחת הטעויות הגדולות והשכיחות ביותר שלנו. תפקידו של המתווך רק גדל בהמשך הדרך, והוא יהפוך לפונקציה החשובה ביותר בסגירת עסקה. חוק מספר 8, קשר טוב עם מתווך יצדיק את עצמו בהמשך הדרך. היה לי זוג שבעצם רצו למכור את הבית. האישה מאוד רצתה למכור את הבית, והבעל פשוט לא רצה למכור את הבית בסכום שהם נקבו. זה היה סכום של $1 מיליון. מה שעשיתי, סיכמתי עם הגברת, בעצם אשתו, שאני אתפוס אותו בגן השעשועים, ואז אני כאילו הולך עם הילד שלי לטייל, טיילתי עם הילד וידעתי שהוא נמצא שם, כי היא התקשרה אליי ואמרה לי שהוא נמצא למטה, ואז ראיתי אותו, ונפגשתי איתו, ואז דיברנו על נדל"ן, ככה בכיף, כלומר, שלא הרגיש שבאתי במטרה לדבר איתו. במהלך השיחה הבאתי אותו לסיטואציה בעצם של המכירת הבית בעצם, של הסכום שהוא לא רצה, ושכנעתי אותו שהוא חייב למכור את הבית הזה. ואני אומר לכם, העסקה בוצעה, ועד הרגע הזה הוא לא יודע שבעצם באתי במטרה לשכנע אותו. מתווך טוב יכול לעשות את ההבדל בין יש עסקה לאין עסקה. ראשית, יש להם את המידע של אף אחד אחר אין. שנית, הם הרבה פעמים יודעים לחלץ את העסקה מכל מיני ברוכים ומכל מיני בעיות, שצריך הרבה ניסיון, הרבה חוכמת חיים והרבה רגישות כדי להצליח. טעות של רוכשים נפוצה היא להחליט שהם באים למשא ומתן במקום המתווך. כי הם לא מאמינים שהמתווך יוכל לייצג אותם בצורה טובה, בהתאם לתקציב שיש להם.
הם לא מבינים שאדם לעצמו לא יכול לעשות משא ומתן. מי שמכיר משאים ומתנים, ישתמש בשירותיו של גורם שלישי לצרכי משא ומתן. כי מילה שלך בתור רוכש או מוכר, היא מילה שחקוקה בסלע. קשה לך לסגת מהמילה שנתת. אמרת, אני שקל לא מוריד. אני כמתווכת תמיד יכולה להגיד, לחצתי אותו עוד קצת, הוא הוריד עוד שקל או העלה עוד 10 שקלים. המתווך תמיד יכול להחזיר אותך למשא ומתן בלי עמדת חולשה. הוא יכול להתקשר למוכר להגיד לו, תראה, אדי בכלל לא רוצה את הדירה. אבל אם אני שכנע אותו לבוא ולקנות, אתה תמכור, אתה תסכים לרדת, תראה איזה יופי. המתווך הצליח להחיות את זה בלי להביא אותי בעמדת חולשה. המתווכים בדרך כלל מוכרים לא את הנכסים שהיום נכנסו למרקט, אלא נכסים שעומדים על המדף הרבה זמן. ואלה הנכסים שאפשר להשיג במחיר טוב. אם אתה תשמור על קשר רציף איתו, אתה תהיה אדם הראשון שהוא ייצור איתו קשר. משקיעים טובים נמצאים איתנו בקשר, אם לא יומיומי, שבועי. ואף פעם לא לזלזל בשום מתווך איפה שהוא יושב ואיפה שהוא נמצא. אפשר ללכת לבניין הכי מכוער בעיר, במשרד הכי מכוער, ודווקא שם אנחנו נמצא את הדירה שרצינו, כי אף אחד לא מגיע לשם. אני שומעת הרבה פעמים על מתווכים שלא רוצים לשלם להם, שמדברים אליהם לא יפה, מתנהגים אליהם לא יפה. עכשיו בכלל שזה מקצוע מאוד לא מתוגמל ומאוד לא מוערך, אבל לפחות לפי תפיסת עולמי, אין סכום כסף שיהיה גבוה מדי לשלם למתווך טוב. כשהם עושים את העבודה שלהם, הם עושים אותה נהדר ואי אפשר לוותר עליהם. החלטנו, התמקדנו, למדנו ומצאנו. עכשיו צריך לקבל החלטה. ההיסטוריה כידוע מלאה בהחמצות. ברוכשים שברגע האמת היססו ופספסו הזדמנות שלא תשוב. לכן חוק אחרון שבלעדיו כל המסע הזה היה לשווא, דעו להחליט. אני יכול לומר לך שבסטטיסטיקה באמריקה, אתה יודע, על כל דבר יש סטטיסטיקה, לוקח למנהל המצוי בעסקי הנדל"ן 40 שניות להחליט אם זה בכלל מעניין אותו או לא. כשאנחנו רואים נכס, אנחנו צריכים להחליט מהר. במיוחד כשהנכס הוא מציע. אם אנחנו נתחיל לחפור בכל עסקה, אנחנו נתחיל לגלות למה אנחנו לא רוצים אותה, נגלה את הפגמים שלה, והכי גרוע מכל, ייכנס בנו הפחד. אתה חייב להיות החלטי ברכישה של נדל"ן. אם אתה לא החלטי, אתה לא תגיע לרכישה לעולם. אף אחד לא מוצא את הקלה המושלמת. אני לא מאמין שבן אדם מחפש דירה מסוימת ומוצא את אותה דירה בדיוק, או את אותו נכס בדיוק. מהירות זה שם הדבר. למה? אנחנו רואים שוק שנמצא בעלייה. בעלי הנכסים על הסוס, ולכן בכל השכרת דירה, בכל מחר של דירה, מגיעים לראות דירה ויש שם 12, 15, 20, 50 איש. יגאל דמרי החל כקבלן שיפוצים עם אביו באזור הדרום. ב-1989 הוא מתחיל את דרכו בנדל"ן ורוכש בהשקעה של מאות אלפי דולרים שמקבל כהלוואה מהבנק 2 בניינים בנתיבות וממשיך בהשקעה בעיקר באזור הדרום. מ-1990 עד 2009 הוא מתרחב לרוב חלקי הארץ, בונה מאילת עד חדרה ומגדיל את הונו במאות מיליוני שקלים. כיום החברה בבעלותו מתכננת ובונה כ-30 פרויקטים ושוויה מוערך בכ-550 מיליון שקל. אני זוכר שמשרד השיכון שלח מפקח לתת לי את הקרקע, לקח אותי לאיזה מקום, ג'בלה כזאת, ואדי מכיוון אחד, הכל חיטה מסביב, הוא אומר לי, זה המגרש. אז אני חייב להשרות לו ביטחון שאני כן. אז אמרתי לו, כן, אין בעיה, זה המגרש, לקחתי את המגרש, ואחרי שהוא הלך, התחלתי לחשוב בעצם, נו, זה המגרש, איך אני בונה פה? האמת שקשיקו לי הרגליים אותו רגע. הייתה דילמה, חשבת, התלבטת? להתלבט לא התלבטתי, אבל מאוד פחדתי. היו עוד עסקאות שהיית צריך ככה להחליט במקום? עסקה מהירה מאוד שעשינו בזמנו בנתניה, בפרויקט שנקרא טריו היום, זה פרויקט של 284 יחידות. הקרקע הזאת הסתובבה בשוק משהו כמו 5 שנים, כולם עוברים לידה, לא מתייחסים אליה בכלל. אני ראיתי אותה פעם אחת, הסתכלתי, אמרתי את הקרקע הזאת אני קונה, אמרו לי מה אתה משוגע, זה שכונה, לא טובה, לא זה, אמרתי להם שמעתי, הבנתי. אבל בבטן אמרתי את הקרקע הזאת אני קונה. 5 שנים עוברים לידה כל החברות, אף אחד לא מתייחס אליה. הייתי בתל אביב בפגישה אחרת, בעניין אחר לגמרי, נזכרתי שבעצם בעל הקרקע יושב ברמת גן במגדל משה אביב.
זה היה 6:30 בערב, יצאתי לכיוון הבית, כאילו, אמור ללכת הביתה. אמרתי לו, רגע, אני מתקשר לבן אדם, אני רוצה לעלות אליו. עליתי אליו, ישבתי איתו על מפית, 10 דקות, סגרתי איתו מחיר, קניתי את הקרקע. אתה עושה עסקה של עשרות מיליונים על מפית? כן, סיכמנו את הדברים על מפית. כתבנו, סיכמנו את הדברים, עשינו את העסקה. יום אחרי שחתמתי, פתאום מציעים לי, בוא תיקח עוד 50%. יום אחרי שקניתי, פתאום כולם רוצים אותה. אז בואו נסכם. חוק מספר 1, בנדל"ן ההשקעה היא גדולה ומרוכזת. לכן אנחנו חייבים לגייס הרבה אומץ ולהחליט שהפעם זה יקרה. החוק הבא, התמקדות. עלינו להגדיר באיזה סכום אנחנו מסוגלים לרכוש, וכך להבין באיזה אזור אנחנו מתמקדים. חוק מספר 3, השוואת מחירים. השוו בין ערים קרובות, מצאו את ההבדלים במחיר. חוק מספר 4, מידע שווה כסף. ככל שנדע יותר על האזור, הסיכוי שלנו להבחין במציאה גדל משמעותית. חוק 5, פנו זמן לחיפושים. צאו לשטח. חוק 6, הכירו את היזמים הפועלים באזור, בררו מה יש להם להציע. חוק מספר 7, לא לשכוח, המתווך הוא פונקציה מרכזית בסגירת העסקה מול המוכר. וחוק אחרון, חשוב מאוד, ברגע האמת, דעו להחליט. השלב הסופי הוא שלב המשא ומתן, אומנות בפני עצמה. זהו השלב שבו אנחנו סוף סוף פוגשים את המוכר. לשלב הזה אין חוקים וכל מקרה לגופו, אבל בכל זאת אספנו כמה טיפים שיעזרו לנו לסגור את העסקה הגדולה שלנו בנדל"ן. טוב, משא ומתן זה אומנות, אחד כמוך חייב להיות כבר... משא ומתן זה בהחלט אומנות. אני רוצה עכשיו 650,000. אז אני ידע כמה נכסים באזור נמכרים. גם 650,000. נמכר ב-650,000, אני אשאל אותך מתי אתה עוזב, אם קנית משהו, ואם תגיד לי שכן, אני אבין שיש עליך איזשהו לחץ, ואם יש לחץ, אני רוצה לנצל את הלחץ הזה. אני אגיד שאומנם הנכס הוא גדול, והנכס הוא בקומה טובה, מצד שני, הנכס מוזנח. המחיר שאני מוכן לתת לפי שמאים שבדקתי באזור, נע בין 500 ל-600,000 שקל, והנכס שלך שווה בסדר גודל של 550. למה אני אומר בסדר גודל? כדי לבדוק איך תגיב. אם תגיב תשמע, לא בטוח, אני לא יודע, אני מבין ש-550, 60, שם אני אעצר. הגג שלי זה 600. לא נסגר? לא נסגר. הולכים לנכס הבא. את המשא ומתן אני בכלל מחלק לשתיים. יש את המשא ומתן עצמו, ויש את טרום המשא ומתן. טרום המשא ומתן הוא קודם כל להכין שיעורי בית וללמוד את הכל לקראת המשא ומתן. לצורך העניין, אם אני מוציא נסח טאבו ורואה שהבן אדם רכש את הנכס לפני שבועיים, אני מבין באותו רגע שמשהו קרה פה. או שהוא קנה והוא גילה משהו והוא כנראה מתחרט, או שהוא קנה והוא הולך למקסם את הרווח ולמכור לי ולא להשאיר לי רווח. סתם ככה בן אדם לא קונה נכס ומוכר אותו אחרי שבועיים. כשמוכר רוצה למכור נכס, אפילו בחצי ממחיר השוק, על דירה ששווה 1,000,000 שקל, גם אם הוא יציע לי אותה בחצי 1,000,000 שקל, אי אפשר לבוא וללחוץ ליד, להגיד לו, יאללה, מזל טוב, גמרנו. הרי מה שיקרה באותו רגע, הוא יבוא הביתה ויגיד, רגע, הלך קל מדי, אולי שגיתי, הוא יחשוב עוד פעם, והוא יתחיל להבין את גודל השגיאה שלו, והעסקה תתפוצץ. אם הדירה שווה 1,000,000, ואפילו הוא הציע אותה בחצי 1,000,000, הרבה יותר פשוט להגיד לו, ידידי, קח 450,000. אנחנו יודעים שהוא יסרב. להגיד לו, חכה רגע, אני אתקשר לסבתא שלי, אני אראה אם היא נותנת לי עוד $2,000. לחזור להגיד לו, גירדתי עוד $2,000. שוב הוא יגיד לו. להגיד לו, חכה רגע, אני אתקשר לאמא. היא מלווה לי עוד $5,000. לעלות כל פעם קצת, לתת לו את ההרגשה שהוא יצטיין והוא לא ירד במחיר והוא הצליח להוציא מאיתנו 500,000 שקל אחרי שהפכנו את כל העולם. נתת לו הרגשה שהוא עשה עסקה פצצה, שהוא מצא את הפרייר היחידי בעולם שמוכן לשלם, האיש שלך יהיה מרוצה. כשאנחנו שואלים אותו מה המחיר הכי גבוה שקיבלת, אתה יכול לראות מוכר שאומר פתאום, כבר היה לי 185 ולא מכרתי. אתה יודע מה הוא אומר באותו משפט, בלי לשים לב? הוא אמר, 186 אני אמכור. אנשים שמגיעים למשא ומתן באווירה דרוכה ויושבים ככה, דינם להיכשל במשא ומתן. כשהמשא ומתן הוא בצחוקים, ולא חייב באווירה של צחוק, אבל באווירה פתוחה, ההישגים שלנו יהיו יותר גבוהים. הרבה פעמים אנשים נכשלים במשא ומתן שמנסים לעשות אותו בטלפון. שיחה של הטלפון היא שיחה של 2 דקות,
ודינה להיכשל. כשאני שואל מוכר, מה ההצעה הכי גבוהה שקיבלת? אני ממתין לזמן תגובה שלו. אם הוא רוצה $200,000 על הדירה, ואני שואל אותו, מה המחיר הכי גבוה שקיבלת? והוא אומר לי, היה לי 190, הזה שהוא השתעה, הוא חשב, הוא משקר. לפני המשא ומתן, לומר לצד השני, תקשיב ידידי, בין אם נסתדר היום לבין אם לא, קח בחשבון שהמחיר שאני מציע לך כרגע הוא אקטואלי רק לשבועיים הבאים. ניצאתי לך 900,000 על הנכס שלך, ואתה חוזר אליי בעוד חודש, סימן שלא מצאת אף אחד שנותן לך אפילו את 900, אז המחיר שלי יהיה 850. יש כל הזמן תחושה בנדל"ן שההזדמנות הייתה ועברה, נכון? תמיד הייתה התחושה הזאת, וזה תמיד לא נכון. אז מה זה התחושה הזאת? תראה, התחושה הזאת נובעת מזה שאני חושב שהבן אדם הוא חיה של הרגלים. ואם הורגלנו שהמחירים הם כאלה, ועכשיו רוצים קצת יותר, אז נראה לנו נורא גבוה, וזה לא יכול להיות שם. אתה צריך להסתכל במבט ל5 ו10 שנים קדימה. אין לך את זה, אל תהיה בעסק הזה. אנחנו כשנכנסנו וארגנו קבוצת רכישה בפלורנטין, אזור פלורנטין היה נראה כמו היום רחוב אילת. מכרנו דירות 2 חדרים במחיר משוער, קרקע פלוס בנייה, המחיר המשוער יצא להם בערך סביב ה-500,000 שקל ל2 חדרים, 500-600,000 שקל. היום שתבין, אתה הולך לפלורנטין, אין לך פחות מ1,200,000. להמר על האזור. לגמרי. אני מעדיף להימצא באזורים שהם הולכים להיות הדבר הבא. באזורים שהם במעגל שני, שלישי לתל אביב, אשדוד, יבנה, אשקלון, טבריה, צפת, קריית שמונה, אלה הם אזורים שצריך לשים אליהם לב. אין סיכוי שתקנה נכס בתל אביב. יש לנו דווקא נכס בתל אביב, אבל בדרום העיר. אנחנו קנינו בשכונת שפירא. שוב, אנחנו רואים את נושא המעגלים. פלורנטין כבר נורא יקרה, נווה צדק בכלל אין על מה לדבר. הדבר הבא זה שכונת שפירא, שכונת התקווה וכל מה שליד. קח את רמת גן שתצמח, קח את בני ברק קצת, קח את האזור שקרוב קח את רחובות למשל. זה האזורים שאני חושב שהם יצמחו, כי אין ברירה, זה חייב לצמוח. אני חושבת שיש אזורים שהם עדיין אטרקטיביים בתל אביב, שהם אזורים שפחות רוכשים בהם דירות. אבל נדבר למשל על האזור שהם בין עזריאלי לעליית הנוער, כן? צפון רחוב אבן גבירול. צפון רחוב אבן גבירול. נכון. צפון רחוב אבן גבירול, ממש איך אומרים לפני הגשר. זה אזור שהרבה מאוד דברים קורים שם. התקשר אליי מישהו לפלאפון, אין לי מושג איך הוא הגיע. אני רוצה להציע לכם מגרש. איפה המגרש? בבני ברק. תיפגשי איתו? ברור. מה, בני ברק זה הדבר הבא? בני ברק זה כבר היום. באני המאמין שלי, כן הייתי משקיע בדירה, ולא הייתי פוחד לקנות דירה, לא בדימונה, או בירוחם, או במצפה, או בבאר שבע, הייתי קונה. כי מסתכל בטווח הארוך, שם תהיה התשואה הכי טובה שיכולה. כל אחד צריך להסתכל על האזורים שהוא מכיר ולזהות את הפנינים בחדרה, בגדרה, בחיפה, גם בקריית שמונה. שום דבר לא לשלול, שום דבר להגיד לא, כל מקרה לגופו. רבים מאיתנו כבר חשבו על הרעיון שהיה מכניס להם הרבה מאוד כסף, אבל לא עשו עם זה כלום. אז מה אתה אומר לאנשים שרוצים להיות מיליונרים? קודם כל, לאהוב באמת את מה שאתה עושה. להעיז. בוודאי. מי שלא מעיז לא מצליח. כמה אתה שווה? אומרים שאני שווה מעל מיליארד שקל. אמרתי, בגיל 30 אני רוצה שיהיה לי $1,000,000. היה? היה. קצת לפני שנה קרתה עסקה עם שגריר בפוינטר, שרכשו בעצם 51% מהחברה, תמורת 6 מיליון שקלים בעצם. אתה צריך לדעת שבסופה של הדרך מישהו יהיה מוכן להוציא את הארנק ולשלם כסף תמורת הדבר הזה. הרבה מאוד משקיעים אמרו, אתם פשוט משוגעים. רובם ככולם כמעט אמרו לי שזה רעיון נחמד, אבל אף אחד לא ישלם בחיים. זה אנשים שכשהם שומעים לא, הם שומעים אולי לא. אז הייתי ילד עם ביצים כאלה. אתה צריך להיות אמיץ, אתה צריך שיהיה לך ביצים. אתה צריך להסתכל על הפרט הקטן ועד הפרט הגדול, לאורך כל הדרך. תקיף את עצמך ביועצים שיכולים לעזור לך. תשלמו על ידע, תשלמו למומחים. כסף הזה שאתם משקיעים כרגע, יגיע לכם בחזרה. אנשים כנראה שלא מוכנים להקריב כדי להצליח. בפרק הבא, החוקים שמעולם לא לימדו אותנו ביזמות.